מאייס רועז דף ד' אנחנו מתחילים בשורה החמישית מלמעלה כל האדומים אמרה המשנה משייעדימו הכוונה מאז שהם מתחילים להיות אדומים מיישיא מיישיא זה שם של החכם של האמורה הוא תני הוא למד רימון שנקרא בו אפילו פרידה אחת נקרא הכוונה כמו שאמרנו כשלוחצים על הגרגיר הזה יוצא ממנו מיץ כולה חיבור למעשר. זה סימן שכל הרימון כולו הוא כבר הגיע לעונת המעשרות. לא רק הגרגיר הזה. ואותו דבר הוא אומר אשכול. אז כאן הגויין גורס במקום שבישל אלא אשכול שהביא איש בו אפילו גרגר יחידי אז גם כן כל האשכול כולו חיבור למעשרות. אמר רב חנינא פשוט אולן שזה לא רק על אותו הרימון, לא רק על אותו האשכול, אלא כל אותה הגפן. כל אותו הרימון, הכוונה כל העץ רימון. חזרו ופשטו לו, לא רק כל העץ, אלא כל אותה הרוח שבקרן. רבי יוסי ברבי בון אומר, כל אותו הקרן. אם גרגיר אחד כבר מוכן, כל הקרם יש לו דין שהגיע לעונת המעשרות. גמרא מסתפקת, היה כרם קטן והשאו גדול, הוא קנה את הכרם על יד. או גדול והשאו קטן, אחד והשאו שניים שהיה שם. הוא שם מחיצה וחילק את הכרם לשניים, או שניים והשאו אחד. זה נשאר בשאלה. שמואל אמר, דלעת שנקרע בבית אביה. דלעת שיש בה, מוצאים בה ניכורים. בית אביה, כוונה בחיבור שלה, היא עדיין מחוברת בקרקע. כל אותה עגומה אסורה. לא רק הדלעת הזאת בלבדה אסורה, אלא כל הדלועים שבאותה גומה אסורה, אנחנו חוששים שניכר בהם נחש. שואלת הגמרא, אף במכבדות תמרה כן תגיד שאם מצאת תמרה אחת נקורה, כל המכבדה, כל האשכול, יהיה אסור? אמר רבי יוסי, שאל יונתן בן חרש האיש גיניסר את רבן גמליאל וחכמים ביבנה. ניכורי רטב באביהן, מה הן? ניכורי רטב, הכוונה? תמרים רטובים שמצאו בהם ניקור אבל הם עדיין מחוברים באביהם זאת אומרת הם מחוברים בעץ מה דינם? אמרו לו כל אותו הדקל אסור זאת אומרת לא רק המכבדה שאתה שואל אלא כל הדקל כולו אסור אמר רבי יוסי אל תחשוב שמדובר שמצינו שרק תמר אחת נקורה כל הדקל אסור לא לכן צריכה מדובר במקרה כזה בשנקרו כולה כל התענים יש בהם ניכורים, נוזמה חידוש. לכאורה ברור שנחשוש שיש שם הרס נחש, שלא תאמר הואיל ואין דרך הנחש לעשות כן. הנחש לא מנקר בכל פרי ופרי. אז אני אומר, ענן של ציפורים שכן עליהם ונקרו, ואז נתיר. כל מהשמנה שבכל אופן חוששים לסכנת. רבי יונה בשם רבי שמעון חסידה, ניכורי רטב באביה נשאו. והרבים נהגו בהם היתר ואינן ניזוקים. הרימונים שיימסנו, רבי זעירה בשם רבי יאסם, משיתמאך האוכל תחת ידיו. זאת אומרת שהוא ממאך גרגיר אחד, יוצא מזה משקה. רבי יהודה בן פזי, בשם רבי יהושע בן לוי, משיכניסו מחצה. הכוונה שהם יגיעו לחצי הכמות שלהם. רבי יונה, ביי. דילמה הוא למד את זה, מן רבנין דאגה לתאושה לה. למה? כי כתוב בפסוק, ככנו המסו את לבבנו. מה זה המסו? פלגון לבבנו, כאילו חצו ושברו את הלב לשניים, אז משם הוא למד שהמסו זה לשון מחצה. ורב חיים פה שואל שזה מכאן קושייה לראשונים, שהם אמרו שכל השיעורים של המשנה זה שיעור של שביש, ופה מה מחצה. אבל הגויין באמת לא גורס מי שיכניסו מחצה, אלא הוא גורס מי שיכניסו משקה. ואחר כך הוא גורס שם מעלה, מרבנן דאגה לתאושה מעלה, אכן הוא העמסו את לבבנו פסיק. שהעמסו זה לשון שזה נמוח ונהיה משקה. התמרים משיטילו שיעור, רב חייב הרווה אמר, משיתמלא החריץ. זאת אומרת, התמרים בהתחלה כשהם מדינים יש בהם איזה חריץ, חריץ, כשזה מתבשל החריץ מתמלא. רב יונה באי מן מה ענן קיימת? אם משיתמלא החריץ כבר נובלתי, נובלת הכוונה שזה כבר רבשי לגמרי, זה נופל מהעץ. אם שתפרוש גרעינה מתוך האוכל, גם כן זה סימן שבשלה היא כל צורכה. אז לגבי מה אתה מביא את הסימן? שאתה אומר, משתמלא החרץ. רבנן דקיסרין אמרי, שהגדר הוא משישתכם ויהיו יפות לאכילה. כשאתה תולש את זה מהעץ, זה לא ראוי לאכילה. אבל אם כשתשטח את זה בשמש, אחרי פרק זמן מסוים זה כבר יהיה ראוי לאכילה, זה סימן שזה הביא כבר שליש. הפרסקין משיטילו גידים, רבי זעירא בשם איסים, שיטילו גידים אדומים, זה כאלה סין, כמו ורידים אדומים בתוך הפרי באפרסקין. האגוזים והשקדים למדנו במשנה משיעשו מגורה, כוונה שהם מופרדים מתוך הקליפה הקשה שלהם, שהם נראים כאילו עצורים במחסן. רבי יהודה אומר, האגוזים והשקדים משיעשו קליפה. מה זה קליפה? אמרו שהכוונה היא בקליפה התחתונה שהיא סמוכה לאוכל. שמה רבי יהודה אמר שזה הסימן. מודים חכמים לרבי יהודה בעל הצרין ובאפיסטיקין, אומרים שזה פיסטוק, ובאסטרובילין הרש צרילי אומר שזה מה שנקרא בוטם. מי שיעשו קליפה, ברגע שיש להם את הקליפה הזאת זה סימן שהם הביאו שליש. החרובים, מי שינקידו, כוונה שמתחיל אצלהם נקודות שחורות. תני רבחינן ומרפופי החרובים, שלשולם הוא כינותן. זה שהם נעשים בצורה של שלשלת, זאת תחנתה. וכל השחורים כגון ענבי הדס וענבי סנה. אז פה משמע שענבי הדס נאכלים, הרב שואל שאנחנו הרי יודעים, הגמרא אומרת שהדס יש בו ריח אבל אין בו טעם. אז לא בגלל שהכוונה להדס עצמו בלי התמרות, או שהכוונה שהתמרה עצמה נאכלת בדוחק. אז גם כן מי שימקידו. טרנר אבחין אלו בפופרמי שעשו נקודות נקודות שחורות. הפרישין שאמרנו במשנה מה זה הספרגלים? ולמה ניקרא שמה פרישין? שאין לך מין אילן שהוא פריש לגדרה. היינו שהוא לא ראוי לאחל חי, אלא זה בלבד, זה החבושים. עד כאן דף דלת.